रुपये तरकी। הוכח שהסתברות של A משלים שווה לאחת מינוס הסתברות של A. תרשמו ותגידו לי אחר כך האם אתם חושבים שזה הגיוני בכלל מבחינת אינטואיציה מה שרשם. עוד פעם, הסתברות של A משלים. לא משלים. אחד פחות הסתברות אימה. לא, זה הופך שם. כן, זה למעלה, למעלה, כן. הוכח שהסתברות של A משלים שווה לאחת מינוס הסתברות של A. דבר ראשון חברים, זו תוצאה כל כך שימושית, אנחנו נשתמש בה בקורס לא יודע עשרות פעמים. כזה דבר מגיע לו מסגרת עם ברגים, נכון? כדי לא ליפול. אז בואו נשים את זה במסגרת. אוקיי? אם אתם רוצים אפשר גם פיליפס לשים. לא יודע מה זה פיליפס, אבל נשים ככה. בסדר. חברים, האם זה נראה לכם הגיוני? בואו נחשוב, בואו ניקח דוגמה. למשל, אני מטיל קובייה סימטרית. הסתברות לקבל אחת, מה הייתם אומרים שהסתברות לקבל אחת על קובייה סימטרית? שישית, שישית, כי יש שש צדדים. הסתברות לקבל אחת, שישית. מה ההסתברות של משלים? מה ההסתברות שלא נקבל אחת? מה הייתם מצפים? חמש שישיות. זה בדיוק מה שאומרת התכונה. אבל חשוב להוכיח אותה. זו תכונה אינטואיטיבית, אבל בואו ניתן לה הוכחה. אוקיי? הוכחה. הוכחה. עכשיו תראו הוכחה פורמלית, כן? זה לא דבר הכי אינטואיטיבית, אבל בסופו של דבר זה... אוקיי. אני יכול לרשום אחת, כי זה אחת. תגידו בבקשה, למה אני יכול לרשום את זה? למה מותר לי לרשום שאחת זה פשוט הסתברות של אומיקה? למה אני יכול לרשום כזה דבר? אני קצת מקטין כדי שתראו מה שהיה למעלה. אמרנו שמרחב המדגם הוא מקסימום אחד. הסתברות של מרחב המדגם היא אחת, זה אקסיומה. אז מה שרשום כאן זה את אקסיומה של הסתברות. אקסיומה 2. אקסיומת, או אקסיומה של פונקציית הסתברות. אקסיומה של פונקציית הסתברות. אקסיומה של פונקציה הסתברות. עכשיו תסתכלו, למה מותר לי לרשום את זה? האם בכלל מותר לי? אולי אני משקר, אולי אני מזייף. האם אני יכול לרשום את זה? תסתכלו מה עשיתי. במקום אומגה רשמתי A או A משלים. מותר? אם כן, למה? כי זה בעצם A והשלמה של A לשלם. נכון, חברים, זה בעצם היה לנו כזו תכונה. אבל תסתכלו, אם זה A, זה פנים, זה A, אז A משלים זה מה שבחוץ. אז מה זה ביחד? אז ביחד זה אומיגה, נכון? A או A משלים זה הכל, אז זה בסדר. אז מותר. עכשיו זה לא איחוד של קבוצה וקבוצת משלים זה הכל. נכון, נכון, זה תכונה כזאת, נכון, נכון. עכשיו תסתכלו, למה מותר לי לרשום את זה? זה שווה להסתברות של A פלוס הסתברות של A משלים. למה הצד הזה הוא נכון? מי אמר לה? כן? A איכות A משלים. לא, התכוונתי ל-P, אתה רושם P לפעמים אתה רושם M. לא, זה אותו דבר, אין הבדל, אין הבדל. תודה. כן, תודה על השאלה, כן. זה אוטומטית, אבל אין הבדל, כן. של פונקציית הסתברות. זה אקסיומה 2, בוא נרשום אקסיומה 2. הנה אקסיומה 2, הנה את רואה. בסדר? כן? כן. אוקיי, יפה. חברים, למה המעבר האחרון הוא חוקי? למה אפשר להגיד שהסתברות של איכות שווה לסכום הסתברויות? נראה לכם מוכר? יפה, תסתכלו, זה אקסיומה 3. אם יש לנו מאורעות זרים, אז הסתברות של איכות שווה לסכום הסתברויות. תגידו לי, האם A ו-A משלים זרים? כן. תמיד. אז זה אקסיומה 3. אוקיי. אז לפי, זה נכון לפי אקסיומה 3.
אקסיומה 3. חברים, תסתכלו מה קיבלנו. 1 שווה הסתברות של A פלוס הסתברות של A משלים. מה מכאן? מה שרצינו להוכיח. הסתברות של A משלים שווה 1 מינוס הסתברות של A. זהו, הוכחנו את המשפט, והוא ישמש אותנו במהלך כל הסמסטר. הסתברות של מאורע משלים שווה 1 מינוס הסתברות של A. וזאת הוכחה פורמלית לגמרי, מדויקת. עשינו כאן סדרת מעברים, ובכל מעבר הסברנו למה הוא נכון. שאלות, תרשמו, ואם יש שאלות תשאלו בבקשה. מה זה אקסיומה 2 שם? מה אקסיומה 2? היא מאוד פשוטה. הסתברות של מרחב מדגם שווה ל-1. אז זה בדיוק מה שרשמנו כאן, 1 שווה להסתברות של מרחב המדגם. ברור, אייל? כן. אוקיי, תודה על השאלה. אז תרשמו. ועוד פעם, מה שכאן במסגרת מאוד מאוד שימושי. אז למשל, אם הסתברות של משפחה יהיה בין 0.51, אז הסתברות שיהיה בת זה משלים, 0.49. אם הסתברות, לא יודע מה, שמחר אני זוכה בהגרלה היא מיליונית, אז הסתברות שאני לא אזכה בהגרלה היא 1 מינוס מיליונית, 0.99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 9
להתקדם? אוקיי. עוד תרגיל. תרגיל, בואו נגדיר קצת, סליחה. תרגיל. אופס, אם אני אקח צבע אחר. זה תרגיל די פשוט, אבל עדיין מעניין. נתון. מה נתון לנו? ש-A ו-B מעורבות. A ו-B מעורבות. נתון לנו שהסתברות של B שווה שליש. נתון לנו שהסתברות של A שווה 3 חלקי 5. כל זה נתון. ונתון לנו גם הסתברות חיתוך. סעיף ראשון. סעיף א', האם A ו-B זרים? האם חיתוך שלהם ריק? לא. למה? הנה, יש 1/10, סיכוי של 1/10. כן, אבל זה הסתברות. אבל אתה צודק, אבל זה לא מדויק. אתה יודע שההסתברות שלהם היא עשירית. אוקיי. אבל אתה חושב בכיוון נכון. אתה יכול רגע להזכיר מה זה זרים? למה אתה מתכוון זרים? כן, עשינו לזה ציור, הנה זרים. אין ביניהם חיתוך. אבל בוא נרשום את זה בצורה מסודרת. תזכורת, אבל תנסו לעשות חזרה לחומר, בסדר? כי יש לנו... כל פעם זה כמו כדור שלג, מתאסף לנו עוד ועוד חומר. תזכורת. A ו-B. זרים עם חיתוך שלהם הוא קבוצה ריקה, היא קבוצה ריקה. זה זרים. כלומר, אין להם חיתוך, זה A וזה B. בסדר? עכשיו תסתכלו. אתה חשבת בכיוון נכון קודם כל. אז שואלים אותנו עבור A ו-B זרים. חברים, אני רוצה לשאול אתכם. מה אתם חושבים? מה שווה ההסתברות של קבוצה ריקה? קבוצה ריקה זה כלום. כן, כמובן. וחצי דקה לחשוב? כמובן. אני רק מגדיל. אתה יכול לעלות למעלה קצת בבקשה? למעלה, למעלה. עד לכמה? עד כאן זה בסדר? עוד? כן, כן, תרגיל השני. אוקיי, בסדר. אז אני מחכה, תרשמו.
אבל תזכור, אתם לא חייבים לרשום, כן? זה דברים שחזרים כל פעם. רשמתם? סרגי? כן, תודה. תודה חברים. אוקיי. אז שואלים אותנו האם A ו-B זרים. כלומר, שואלים אותנו האם חיתוך שם הוא ריק. בואו נחשוב. אני אשאל אתכם, מה אתם חושבים? מה צריכה להיות הסתברות של קבוצה ריקה? יש עשיריות. לא, הסתברות של קבוצה ריקה. קבוצה ריקה זה כלום. אפס. למה? אתם צודקים, אבל למה אתם חושבים את זה? אתם חושבים נכון. זה כלום, יהיה לי משהו. אוקיי, אבל תשים לב, אנחנו צריכים להוכיח את זה. אתה צודק. תסתכלו, הנה האקסיומות שלנו. אנחנו יודעים שההסתברות של הכל זה אחת, ואנחנו יודעים שההסתברות של משלים זה אחת מינוס מהסתברות של, נכון? אז בעצם מכאן נובע שההסתברות של קבוצה ריקה היא אפס. אז בואו נוכיח את זה. אוקיי. טענת עזר. טענת עזר. הסתברות של קבוצה ריקה חייבת להיות שווה לאפס. קבוצה ריקה זה כלום. מה ההסתברות שיקרה כלום? אפס, תמיד קורה משהו בניסוי. אז הסתברות של קבוצה ריקה שווה לאפס. איך מוכיחים את זה? מאוד פשוט. הסתברות של קבוצה ריקה שווה 1 מינוס הסתברות של אומיקה. למה זה נכון? מטענה קודמת. איך קראנו לזה? מתרגיל, בוא נגיד תרגיל אחד. מתרגיל אחד. אז זה שווה לזה, תרגיל אחד. למה שווה ההסתברות של אומיגה, מי זוכר? אחת. אז זה שווה אחת מינוס אחת, לפי אקסיומה 2. אקסיומה 2. וזה שווה 0. הוכחנו טענת עזר. הסתברות של קבוצה ריקה שווה לאפס. האם טענת עזר ברורה? כדאי לזכור גם אותה. הסתברות של קבוצה ריקה שווה לאפס. כדאי לזכור את זה. בואו נחזור לתרגיל שלנו. מה שואלים אותנו? שואלים אותנו האם A ו-B זרים. חברים, אם הם היו זרים, אז מה היה החיתוך שלהם? ריק. קבוצה ריקה. ואז מה היה הסתברות של החיתוך שלהם? אבל הוא לא אפס. לכן לא קבוצה ריקה. נכון, לכן הם לא זרים. אז בואו נרשום את זה כאן. אז אני ארשום לכם כאן פתרון. בואו נראה, פתרון, תסתכלי, פתרון. אם A ו-B זרים, אז תגידו לי אתם, למה שווה הסתברות של A חיתוך B? זה הסתברות של קבוצה ריקה. ולמה שווה הסתברות של קבוצה ריקה? אפס. אם הם היו זרים, הסתברות של חיתוך צריכה להיות שווה לאפס. אבל תסתכלי מה נתון לנו, שהסתברות חיתוך שווה לעשירית. אז מה המסקנה? שהם לא זרים. אני מקריא שוב, פתרון. אם A ו-B היו זרים,
אז הסתברות של חיתוך שלהם שווה להסתברות של קבוצה ריקה שווה לאפס. אבל נתון לנו שהסתברות של חיתוך היא לא אפס. לכן, A ו-B לא זרים. למה היה צריך את טענת? טענת עזר זה היה בשביל להוכיח שזה שווה לאפס בעצם. נכון, טענת עזר הייתה בשביל שאנחנו נדע שהסתברות של קבוצה ריקה היא אפס, נכון. כן. ומעכשיו אנחנו יכולים להשתמש בזה כמשהו ידוע? נכון, נכון, נכון. עכשיו, כן. כן. אנחנו לא נכיח כל הטענות. תשים לב, אני הוכחתי לכם כמה. יש הרבה טענות, לא נכיח כולם, כי אין לנו זמן. אבל מה שחשוב לדעת, חברים קובי, ההסתברות זה מתמטיקה. אז כל דבר שאנחנו אפילו לא נכיח הוא הוכח. כי לכל עובדה יהיה הוכחה, אנחנו לא ניכנס לכל עולם של הוכחות. אבל כל עולם יש, כל דבר יש הוכחה. אוקיי. אם לא נתנו לנו את החיתוך שלהם, היינו יכולים להסיק אותו לבד? לא, לא, צריך להיות נתון, כן, אחרת אתה לא יודע. בשאלה הזו היה חסר נתון, לא יכולנו לענות, לא יכולנו לענות. תודה. אוקיי. רשמתם? סעיף ב'. רגע, רגע, כן, כן, בסדר גמור. עוד פעם, תרשמו רק דברים חשובים, בסדר? כל השאר אחר כך יש לי. בסדר? כן, רשמת? כן. אוקיי, סעיף ב', בואו קצת נגדיל, שיהיה לנו יותר קל. סעיף ב', גם כאן יהיה לנו טענת עזר, כן? היום יש הרבה טענות. חשב הסתברות שיקרה A או B. מה נתון לנו? בוא נסתכל. נתונה לנו הסתברות של A, נתונה לנו הסתברות של B, ונתונה לנו הסתברות של שיקרה A וגם B. חיתוך. אבל שואלים אותנו על איכות. אוקיי. אוקיי, חברים, גם כאן באה לעזור לנו טענת עזר. טענת עזר. להסתברות יש כל כך הרבה תכונות, יש כל כך הרבה טענות. אוקיי. זה לא שווה להסתברות של A, לא להסתברות של B? לא. או, יפה, מי שאל? קובי שאל, תסתכל. מה אומרת אקסיומה? אם מאורעות זרים, אז הסתברות איכות שווה לסכום הסתברויות. והוכחנו שהם לא זרים. הם לא זרים, אז אתה לא יכול להשתמש בזה. בוא נרשום את זה. מה שאמרת טוב. מה שאמרת זה טוב. אוקיי, אז לפני זה. לפני טענת עזר. שימו לב, הסתברות של A איכות B לא שווה למה שקובי אמר, להסתברות של A פלוס הסתברות של B, לא שווה כי A ו-B לא זרים. למה? סעיף א'. בואו נשים פה צבע אדום, כי זה חשוב. שימו לב, הסתברות של A איכות B לא שווה לסכום הסתברויות, כי לפי סעיף א', A ו-B לא זרים. נראה, יש, צריך פה לקחת בחשבון עשירית, אתה צודק, אבל דווקא צריך להכסיר. אוקיי, אתה חושב בכיוון נכון, אבל יפה מאוד. אוקיי. לא הוכחנו ש-A ו-B כן זרים? לא, תסתכלי, בסעיף א'. מה אמרנו? אם A ו-B היו זרים, הסתברות חיתוך שווה לאפס. אבל היא לא אפס, ולכן A ו-B לא זרים, את רואה? כן? הבנתי. כן, תשימי לי, כן. אוקיי. אז אי אפשר. אוקיי, אי אפשר, זה בסדר, יש לנו... טענת עזר. שיגיד מה כן אפשר, טענת עזר. נעשה את זה בצבע אחר.
אז תדעת עזר אומרת דבר הבא. הסתברות שיקרה A או B זה פשוט הסתברות של A פלוס הסתברות של B, אבל צריך להחסיר הסתברות של חיתוך. גם זאת תכונה, טענה מאוד שימושית, גם בה נשתמש הרבה, גם אותה כדאי לזכור, לרשום, נתן לה גם כאן מסגרת. הסתברות שיקרה או A או B, הסתברות של איכות, שווה להסתברות של A פלוס הסתברות של B מינוס הסתברות של חיתוך. האם עכשיו אתם יודעים לפתור את השאלה קודם כל? נכון? כי יש לנו הכל. יש לנו הסתברות של A, יש לנו הסתברות של B, ויש לנו הסתברות של חיתוך. אז עכשיו אתם יודעים לחשב. אז פתרון. הסתברות של A איכות B לפי טענת עזר היא שווה להסתברות של A פלוס הסתברות של B מינוס הסתברות חיתוך, ואנחנו פשוט מציבים. הסתברות של A שווה 3 חלקי 5, הסתברות של B שווה שליש, זה נתון, והסתברות של חיתוך שווה עשירית. עושים כל זה במקברת או במחשבון, ומקבלים 5 חלקי 6. זאת התשובה. הסתברות שיקרה או מאורה A או מאורה B שווה ל-5 שישיות. ההסתברות שיקרה מאורה A ועוד ההסתברות שיקרה מאורה B פחות ההסתברות שיקרו שניהם. נכון, באופן יותר פורמלי זה שווה להסתברות שיקרה מאורה A פלוס הסתברות שיקרה מאורה B מינוס הסתברות של חיתוך שלהם, אבל כן, שיקרו שניהם. נכון. אבל ההסתברות שיקרו שניהם זה כאילו גם, נכון? זה לא אמור להיות 3 חמישיות כפול שליש? לא, זה נתון. לא, זה נתון. הסתברות של חיתוך אתה לא יודע. תשים לב, חיתוך זה A וזה B. חיתוך יכול להיות קטן, חיתוך יכול להיות גדול. אתה לא יודע, זה נתון. מה המשותף זה צריך להיות נתון, אתה לא יכול סתם להעריך אותו. זה נתון. יש פה, חיתוך יכול להיות כלשהו. עשו נתון ושאלה. רשמתם? אתם יכולים לשאול אותי למה זה נכון? מי אמר שזה נכון, נכון? זה, למה שזה זה פלוס זה מינוס זה? נכון? אולי זה לא נכון. או שזה נראה לכם הגיוני. תגידו את האמת. אוקיי. נראה הגיוני, אבל איך יודעים שזה נכון? תסתכלו. אני לא אתן לכם, אני אתן אחר כך הוכחה, אבל לפחות אני אתן לכם הסבר. בואו נסביר בצורה, בעזרת דיאגרמת ון, את ההיגיון של הנוסחה. אוקיי. כעת נסביר את הנוסחה הזו בעזרת דיאגרמת ון. ותשימו לב, אני מזכיר, להסביר זה לא להוכיח. להוכיח זה ממש לתת הוכחה פורמלית, ולהסביר זה אינטואיטיבית קצת ככה לצייר ולהסביר. בתרגיל קודם בדקנו אם הם זרים או לא. לא, טענת עזר. כן. בתרגיל הקודם. טענת עזר של תרגיל קודם הייתה כזו. אז זה אתה מתכוון? אוקיי, זה כן, אבל אין כאן, בשאלה הזו בכלל אין הופכי. כן, אבל יש פה למה? יש פה את ה...
איך קוראים לזה? PA ו-PB זה בעצם השלם שלך. PA ועוד PB. בסדר, בוא נראה, בוא נראה, שנייה, בוא נראה. אוקיי, קודם כל אני רוצה להדביר את זה אינטואיטיבית מבחינת ציור. אפשר להוכיח את זה אם אתה שואל להוכחה בדרכים שונות. אבל בואו נראה קודם כל להסבר מצורת ציור. תסתכלו. זה מרחב מדגם, זה A, זה B. בואו נסתכל בגב שמאלי, מה זה גב שמאלי? זה איכות. איפה כאן איכות A ו-B? מה אני צריך לצבוע? זה A או B. מסכימים? זה הסתברות, זה חלק A או B. מסכימים שזה A או B? עכשיו בוא נצבע חלק אדום, חלק ימני. אוקיי. אני רוצה שוב פעם לצבוע, אבל חלק ימני. אז אמרנו זה הסתברות של A. איפה זה A? זה כאן, תסתכלו. זה הסתברות של A. מה שבצהוב. מסכימים? אבל מה נוסקה אומרת? פלוס הסתברות של B. עכשיו אני צריך לצבוע את B. בואו נצבע את B בצבע אפור. תסתכלו מה קורה, חברים. אז זה הסתברות של A, ועכשיו אני צובע את הסתברות של B. מה אתם רואים? החלק הזה המשותף ספרנו אותו פעמיים, נכון? פעם אחת הוא היה בתוך A, ופעם אחת הוא בתוך B. אז במקום לחשב את החלק הקטן הזה פעם אחת, ספרנו אותו פעמיים. אז אם ספרנו פעמיים צריך להחסיר. אז מינוס את ההסתברות של החלק הזה שהוא משותף. וזה הסבר לי נוסחה. אז אנחנו לוקחים הסתברות של A, מוסיפים לה הסתברות של B, אז חלק המשותף כאילו ספרנו אותו פעמיים. אבל לא רוצים לספור אותו פעמיים, רוצים לספור אותו פעם אחת. אז מחסירים הסתברות של A חיתוך B, וזה בעצם את הנוסחה. הבנתם הסבר ציורי? כן. עוד פעם, זה לא הוכחה, אבל זאת אינטואיציה. לא יכול, כמו שאמרתי לך, אי אפשר. אי אפשר, כי יכול להיות שזה קטן ויכול להיות שזה גדול. תלוי בשאלה, אבל באופן כללי אתה לא יכול לדעת. אתה חייבים להגיד לך האם חיתוך קטן או גדול. לפעמים זה לפי שאלה. אבל אם מדהים למשל מאורה A שווה לחצי ומאורה B שווה לשמינית, אני לא יכול... נכון, כי אתה לא יודע מה חיתוך. אתה לא יודע מה החלק משותף, תשים לב כאן. חלק משותף הוא קטן וכאן הוא גדול. תשים לב, הנה מאורה A והנה מאורה B. יכול להיות שאין ביניהם חיתוך. יכול להיות שיש ביניהם חיתוך קטן, ויכול להיות שיש ביניהם חיתוך גדול. אז זה צריך להיות נתון, נכון? זה כל המקרים, האם חיתוך, חיתוך קטן, חיתוך גדול. אז זה צריך להיות נתון. תמיד תקבל את החיתוך כנתון? או אתה תקבל שאלה בצורה כזו... או שאתה תקבל שאלה בצורה כזו שאתה תדע מה חיתוך. אז או שזה נתון, או שזה לפי שאלה אתה מסיק. אבל אנחנו בתחילת הדרך, עוד לא ראית כל הגיוון. בסדר, יאל? שאלות טובות. אתה תראה, לאט לאט. בסדר, חברים? אפשר לעשות סעיף גימיל? יפה, סעיף גימיל. כאן כבר לא חייבים תנתזר. חשבו בבקשה הסתברות, תחשבו ותגידו לי איך לחשב הסתברות של משלים של A חיתוך B. תחשבו. שלם פחות כמה שיצאנו בסעיף הקודם. לפי משלים. אז אתם אומרים, נשתמש בתכונת משלים. אני מסכים. אז תכונת משלים אומרת שזה שווה 1 פחות הסתברות של A חיתוך B. סעיף קודם לא צריכים כאן. מה זה? למה זה שווה? מי יודע? האם אנחנו יודעים בכלל? למה זה שווה? איך ממשיכים?
פחות עשירית, לא? זה נתון, נכון. זה נתון, חברים, זה נתון, זה עשירית. אז זה 9 חלקי 10. אז בתכונת 9, סליחה, בסעיף ג' השתמשנו בתכונת משלים. שאלו אותנו מה ההסתברות של משלים A וגם B. לפי תכונת משלים זה שווה 1 מינוס הסתברות של A וגם B. והסתברות של A וגם B נתונה. זה עשירית. מציבים, וזאת התשובה. שאלות חברים על סעיף ג' ברור? כן, ברור. אוקיי. לאט לאט, עוד פעם, אנחנו נפתור שאלות יותר מעניינות, יותר מגוונות, אבל אנחנו רק בתחילת הדרך. דלית. מה ההסתברות שיקרה משלים של A, חיתוך משלים של B? זה לא אותו דבר כמו מקודם? בואו נראה. לא, זה לא אותו דבר. כאן כתוב משלים של הכל, וכאן משלים של A וגם משלים של B. אם את רוצה לצייר, תסתכלי. אבל בוא נצייר, כן, כי יכול להיות מישהו גם לא ברור. תסתכלי. זה A, זה B, זה חיתוך, נכון? הסעיף קודם זה משלים של החיתוך. הסעיף קודם זה כל מה שאני שם בצהוב. זה משלים של חיתוך, נכון? זה סעיף קודם. מסכימה? כן? זה זה. כי עוד פעם, זה חשוב, כי יכול להיות לאנשים אחרים גם זה לא בר. מה כאן? כאן זה חיתוך, זה של A משלים ו-B משלים. בואו נצייר את זה. זה A וזה B. אז זה, זה. עוד מעט תראו למה, אבל זה זה. אוקיי, זה A משלים, חיתוך B משלים. אתם רואים שזה לא אותו דבר, נכון? אבל ניסיון, המחשבה שלך הייתה טובה. אוקיי, מה הייתם עושים כאן? איך הייתם ממשיכים? פחות טריוויאלי, נכון? אתם רואים שזה פחות טריוויאלי? פחות, יותר, כאילו, זה לא מיידי, נכון? כן, כן? לא, זה לא זה, אי אפשר, איזה תכונה, אין פה תכונת משלים. תכונת משלים אומרת שאם יש לך משלים על הכל, את עושה אחת פחות, אבל אין פה משלים על הכל. לא מתאימה כאן תכונת משלים. תכונת משלים אומרת, יש לך משלים על הכל, את מחסירה אותו, אבל אין פה. אז תכונת משלים כאן לא מתאימה. אבל מתאימה כאן תכונה אחרת שלמדתם בשבוע ראשון, אני חושב. אם אתם זוכרים, תגידו לי. קוראים לזה תכונת דה מורגן, תכונות משפט דה מורגן. דה מורגן. מישהו זוכר את השם הזה לפחות? רק את השם. רק את השם. בסדר, אמרתי לכם, פשוט תדפיסו את כל התכונות. אז תכונת דה מורגן אומרת דבר הבא, שזה שווה להסתברות של A או B משלים. זה תכונת דה מורגן. אנחנו הופכים איכות לחיתוך, ומשלים שהיה כאן על משלים של הכל. האם זה טוב? האם אנחנו במצב טוב? האם אתם יודעים לחשב את זה? אני טוען שאתם את זה אתם יודעים. איך ממשיכים עם זה? ש-A ו-B שווה 5 שישיות, אז המשלים שלו זה 60. אבל לאט לאט, קודם כל יש פה משלים על הכל, אז מה עושים בצד הבא? אחד פחות. יפה. לפי תכונת משלים זה הסתברות A או B. בזה התכוונת, נכון? כן. יפה. לפי תכונת משלים,
זה שווה 1 פחות הסתברות של A ו-B. איך אתם יודעים למה זה שווה? חישבנו, זה היה לנו בסעיף, בסעיף ב' 5 שישיות. אז זה שווה לפי סעיף ב' 1 מינוס 5 שישיות, לא רואים את זה פה. אחת מינוס חמש שישיות, וזה שווה שישית. אז הסתברות של A משלים חיתוך B משלים, שווה לשישית. אני מקטין שתראו את כל הסעיף. תרשמו, תשאלו שאלות, ועוד מעט נמצא להפסקה. אתם רואים בשאלה הזו השתמשנו גם בתכונות, דה מורגן, משלים, כן.